אתגר האחים והאחיות. רגע, אוקיי, עכשיו, מי יותר מסודרת? מי יותר עושה שיעורי בית? מי מנקה את הבית תמיד? מי לא מנקה באמבטיה? מי רוצה להתקלח אחרי יום? מי הולך לסופר כל הזמן? מי רעב כל הזמן? מי עוזר לאמא שלי להרים? מי הכי אוהב לרקוד? מי אוהב לשיר? מי אוהב לקפוץ על המיטה? ואחר חביב? מי הראשון שייכנס לכלא?